צריך להדליק אותם לכתחילה במקום שאוכל. כך יהיו נרות שבת קרוב לשולחן האוכל. אבל אומר מרן, מה יהיה הדין עכשיו בן אדם? הדליק נרות שבת באמת בסלון, במקום שהוא אוכל, והוא גר באיזה מקום ככה ש... אין לו מזגן. אין לו מזגן, אין כלום. והוא עכשיו יושב בבית, יהיה לו חם, רוצה לשבת לעשות בחצר, לשים את השולחן, לאכול בחצר, וזה לא במקום הנרות. האם מותר לו לאכול שלא במקום הנרות או לא? אומר מרן, שולחן ערוך, ודאי שמותר. למה? נרות שבת לעונג ניתנו ולא לצער. מה, אני הדלקתי נרות שנסבול? לא, מותר לו לאכול. לכתחילה, כשהכל בסדר, ישים את הנרות ויוכל במקום הנרות. אבל אם באמת יש איזו מניעה, וזה מצער אותו, סע לשלום, הכל בסדר. יופי. עכשיו, מה אנחנו צריכים לדעת עוד? לגבי הדלקת נרות שבת, כבר הזכרנו כמה וכמה פעמים, יש הרבה אנשים מבולבלים וחושבים שרק אישה חייבת בהדלקת נרות שבת, וזו טעות נוראה. גם האיש וגם האישה חייבים בהדלקת נרות שבת. רק ודאי שיש עדיפות לאישה להדליק נרות שבת כשהיא נשואה. למה? כי מרן כותב, בגלל שצורכי הבית עליה, והיא עקרת הבית, לכן זה עליה. ולכן אסור לבעל לחטוף לה את המצווה ולברך במקומה. אבל בוא נגיד דוגמה, אישה הלכה ללדת לחיים טובים ולשלום, והבעל עכשיו בבית לבד, חייב להדליק נרות שבת ולברך. מה זאת אומרת? אדם גר לבד, חייב להדליק נרות שבת עם ברכה. בין איש, בין אישה, זה לא משנה מי, חייב להדליק נרות שבת. טוב, עכשיו נדבר קצת בדיני קבלת שבת. צריך לדעת שיש מצוות תוספת שבת מדאורייתא. מה זה אומר תוספת שבת מדאורייתא? שבת נכנסת, אתה מצווה לקבל אותה קצת לפני. כמה זמן? מרן בית יוסף אומר שזמן זה אין לו שיעור. מה זה אין לו שיעור? גם אם אדם הוסיף שתי דקות, יצא ידי חובה. אבל יש פוסקים שכתבו שצריך להיות 20 דקות, 40 דקות. היום כל הלוחות כולם מופיע 20 דקות קודם שקיעה. כולם כתבו כניסת שבת 20 דקות קודם שקיעה. האמת שזה לא מדויק, כמו שאמרנו, זה לא דעת מרן השולחן ערוך. עדיף כי מי שיכול באמת יקבל 20 דקות. אבל באמת זה לא דין. אם אדם באמת עכשיו נחפז, יש לו איזה משהו דחוף לעשות, כן, שכח לחבות את הבוילר, שכח לשים את הפלטה בתקע, שכח להדליק את המחר, שכח להדליק אורות בסלון, ולכן על זה הדרך, אז כל עוד הוא רואה שעדיין הוא רחוק מהשקיעה, 5 דקות אפילו, יכול לעשות את זה מהר לפני השקיעה. ודאי, לא להגיע יותר מדי צמוד לשם, כן, להיזהר שלא יבוא לידי חילול שבת. עד 5 דקות קודם השקיעה, די. טוב, קבלת שבת צריך לקבל אותה בפה, שאדם יאמר, הרי אני מקבל עליי שבת. אז אנחנו בבית הכנסת, אם אנחנו מגיעים ומתפללים באמת מוקדם, אז ממילא מקבלים שבת באמירת לך דודי, כן, במדינת מזמור שיר ליום השבת, וכן על זה הדרך. אבל צריך לדעת שלמשל, בואו ניקח דוגמה. אדם נכנס לבית הכנסת בערב שבת, והוא יחר. כן, שמעון, אדם יחר, מחר בצהריים, אחרי הצהריים, בא מהבית, הוא קולט, וואי, גמרו מנחה. רוצה להתפלל ביחיד עכשיו, אין מניין, גמרנו. איך התפלל? מותר לו להתפלל בבית הכנסת או לא? כן. אבל אם הציבור כבר התחילו לומר קבלת שבת, אסור לו להתפלל מנחה בתוך בית הכנסת. למה? מאחר והציבור עשו את המקום הזה כבר פה שבת, איך אתה מתפלל תפילה של חול? צריך לצאת מבית הכנסת, פלל לבד בחוץ. אסור לו להתפלל בתוך בית הכנסת. למה? כי הציבור כבר עשו את המקום, את העניין שבת פה, ולכן צריך לצאת בחוץ. ככה זה הדין. עכשיו צריך לדעת עוד, מה יהיה הדין אישה שהדליקה נרות שבת וקיבלה שבת בהדלקה שלה? אז קודם כל צריך לדעת שאישה שמדליקה נרות שבת, באמת לדעת מרן השולחן ערוך, לא מקבלת שבת בהדלקה שלה. אשכנזים כן, כן מקבלו, אשכנזיות כן מקבלות שבת בהדלקה, אבל דעת מרן השולחן ערוך שלא מקבלים שבת בהדלקה. ולכן אישה שהדליקה נרות שבת, ואחרי שהדליקה נרות שבת רוצה עכשיו להדליק את הדוד או להדליק אור, מותר לה. רק מה? כתוב שעדיף שתעשה תנאי פעם אחת בשנה. ותאמר, אני מתנה שאני לא רוצה לקבל שבת בהדלקה, ודאי. אבל אפילו מצד מעיקר הדין, גם אם לא עשה תנאי, לא קיבלה שבת בהדלקה. עכשיו בוא נאמר שאישה כן שקיבלה שבת בהדלקה. ואחרי שקיבלה שבת בהדלקה היא אומרת,
קודם כל צריך לדעת שלפני שהיא מדליקה נרות והיא תתלבש בגדי שבת, איך את מקבלת שבת, מדליקה נרות ואת לבושה בגדי חול? לא מתאים. לכן תתלבש בגדי שבת, ואז נדליק נרות שבת. עכשיו, נגיד אישה תדליק נרות שבת וקיבלה עליה שבת. פתאום היא אומרת, יואו, לא התפללתי מנחה. היא רגילה להתפלל מנחה, יש נשים שמתפללות שלוש תפילות ביום. שחרית, מנחה וערבית. אני רוצה להתפלל מנחה, יכולה או לא יכולה? הרי היא קיבלה עליה שבת. איך אם קיבלת שבת, איך תתפלל תפילה של יום חול? הבן איש חי סובר שלא יכולה להתפלל שבת, תפילת מנחה. גמרנו, הלך, קיבלת שבת. דעת מרן הרב עובדיה שיכולה בדיעבד. לכתחילה ודאי לא תעשה כך, אבל בדיעבד, אפילו קיבלה שבת, יכולה עדיין להתפלל מנחה. למה? מכיוון שקבלת שבת של יחיד, אומר הרב, היא לא כזו חמורה כמו קבלת שבת של ציבור. בואו ניקח דוגמה אחרת. מה זה קבלת שבת של ציבור? שימו לב טוב. זה מצוי הרבה בקיץ. יש בתי כנסת שמתפללים, מנחה וערבית, מוקדם בקיץ, בערב שבת. באים, כן, מוקדם, נגיד שבת נכנסת בשעה 7, הם באים בשעה 6. 6 שמתחילים מנחה, אומרים קבלת שבת, שיר השירים, מתפללים באור, תפילת ערבית של שבת, כשהם יוצאים, הולכים הביתה לעשות קידוש, שאלה נכנסים להתפלל למנחה. הם אצלהם כבר גמרו את התפילה, גמרנו, הולכים הביתה לאכול, באור הם הולכים הביתה. הם מגיעים הביתה, נהיה חושך, קוראים קריאת שמע בזמנה ועושים קידוש. וזה מפה, זה דין בשולחן ערוך. עכשיו, אתה עברת, יש כמה בתי כנסת, עד הבית כנסת שלך, בית כנסת אחד, ואתה עובר, אתה מגיע לבית כנסת שלך. ואתה שומע אותם בדרך שהלכת לבית הכנסת, נגיד, הלכת קצת מוקדם. הלכת לקרוא פתח אליהו, או לפני התפילה קצת, זה קורה בשניים מקרא ואחד תרגום, ואתה שומע אותם, את החזן אומר, ברכו את השם המבורך של ערבית. אם אתה תענה ברוך השם המבורך לעולם ועד, ברוך השם המבורך לעולם ועד בערבית של שבת, זה נקרא קבלת שבת של ציבור. אם אתה עונה, הלך עליך, אתה לא יכול להתפלל מנחה. גמרנו, קיבלת שבת. גם אם לא תרצה, קבלת שבת של ציבור שלו זה כוח חזק מאוד. אומר הרב, לכן אם שמעת, סתום את הפה, ברח משמה ואל תענה. לאם האם ענית, אין לך מנחה, גמרנו, הלך מנחה. זה לא יכול להתפלל מנחה, צריך להתפלל אחר כך ערבית שתיים. שימו לב לנקודה הזאת, זו נקודה מאוד חשובה, זה יכול להיות מצוי בכותל המערבי, יכול להיות מצוי בכל מיני מקומות שיש הרבה בתי כנסת, בדרך. חיית דבר כזה, אל תענה, תברח. למה? כי אם ענית, קיבלת שבת, קיבלת שבת, זה לא קבלת שבת של יחיד שאמרנו, בוא נגיד רבותי יחיד עכשיו, היום ביום שישי, קיבל הערה משמיים, אמר וואלה אני רוצה לקבל שבת מעכשיו. ממתי אפשר לקבל שבת הכי מוקדם? רק מפלג המנחה, לא לפני. לפני זה יקבל שבת עד מחר, זה לא שווה כלום. זה כמו אחד שיקבל שבת ביום שלישי. מה יכול לקבל שבת? מה זה שטויות האלה? זה כמו אחד קיבל פורים בפסח. אפשר? זה לא מתחבר. לכן, צריך לדעת, שמה? שאם אדם קיבל שבת בעצמו, אמר, אני מקבל עליי שבת מעכשיו. במצב כזה, ופתאום נזכר, אמר, יו, איזה טיפש אני, מה עשיתי? לא התפללתי מנחה. איך אני אתפלל עכשיו מנחה? מה הדין? אמרנו מרן הרב עובדיה כותב שיכול להתפלל מנחה. למה יכול להתפלל מנחה? מאחר קבלת שבת של יחיד היא לא כזאת חזקה. בדיעבד יכול להתפלל מנחה. לכתחילה לא יעשה ככה. לא יתפלל את המנחה, אל תקבל שבת. אבל אם קיבל שבת, בכל זאת יכול עדיין להתפלל מנחה. אבל אם זה קבלת שבת של ציבור, עלה ברכו, הלך. ולא יוכל להתפלל מנחה, אלא יצטרך להתפלל לערבית, שתיים לכן יברח מאותו מקום ולא יענה לברך הוא. לא הבנתי את השאלה. מה שאתה אומרת שומע כעונה? נו. נו. אז מה אם הוא שמע? לא, כל הדולה. לא, לא, לא רוצה. אין. יש דבר שנקרא כוונה נגדית. אני אשאל אותך שאלה. אני נמצא בבית הכנסת מוצאי שבת. בסדר? עשו שם הבדלה. ואני לא רוצה לצאת בשביל הבדלה שלהם. אני יודע מי עושה שם הבדלה, אני לא רוצה. חוץ מזה, אני רוצה לעשות הבדלה עם בני הבית שלי. עכשיו אני רוצה להישאר שם כדי לענות אמן על ברכת הגפן, ועל ברכת מורה האש וברכת הריח, ואני רוצה לענות אמן על ברכת המבדיל. אז מה, יצאתי ידי חובה בעל כורחי? לא. שום פנים ואופן לא. מאחר ואין לי שום כוונה לצאת ידי חובה. ואין לי רצון, אז ממילא אני לא יוצא ידי חובה. זה כמו שיש דיון בפוסקים, בזה נסיים. האשכנזים נוהגים, יש מנהג אצל אשכנזים, זה כבר לא כולם עושים את זה, היום כבר התעצלו אנשים. אבל אצלהם פעם בית כנסת נגיד באו 20 איש בבוקר, הראשון עומד בברך בכל ברכות השחר.
וכולם עונים לו אמן. אחרי זה השני, וכולם עונים לו אמן. השלישי, הרביעי, החמישי, השישי, עד שהתחילו את התפילה, ייקח זמן. עכשיו, הפסקים שאלו, איך זה יכול להיות? כשהראשון ברך וכולם ענו לו אמן, מצוי זה חובה. איך השני מברך בשלישי? מברך עליו בתנה? התשובה היא מה שאמרנו עכשיו. מאחר ואתה רואה שמלכתחילה השני בא לברך, זאת אומרת, הוא לא רוצה בכלל לצאת ברכת הראשון. אז מה אם ברכת? מה, אני חייב לצאת בברכה שלך? לא. לכן, מילא, הוא לא רוצה, לכן זה לא שייך.